לפני כשבועיים הוכרז על סכסוך עבודה בין ועד עובדי עיריית ערד להנהלת העירייה על רקע תנאי העסקה. למרות ניסיון למשא ומתן, בזמן הזה לא הושגו הבנות בין הצדדים, והבוקר פתחו העובדים בשביתה כללית עד להודעה חדשה. כתבנו זיו מעלו עם הדיווח. אם מתסלים את המצב, אנחנו בוודאי נסלים, נסגור צמתים, נשרוף צמיגים, נעשה מה שצריך לעשות. על התסריט הזה אף אחד בערד לא רוצה לחשוב. לפני כשבועיים הגיש ועד העובדים בעירייה בקשה לסכסוך עבודה, על רקע טענות לפגיעה בזכויות השכר של העובדים. הזמן עבר, הצדדים לא ממש דיברו, והחל מהיום שביתה כללית. אנחנו יצאנו לשביתה על מנת לכבד את חוקת העבודה ואת החוקים ולשלם לעובדים מה שמגיע להם בחוק. כשעובדים פעמיים בשבוע מגיע לעובדים תוספת משמרת. מי שעובד פעם בשבוע לא מגיע תוספת משמרת, עבד דורש תוספת משמרת. במשך ימי השביתה, שלא הוגבלה בזמן, מוסדות החינוך יהיו סגורים, לא יהיה איסוף אשפה ולא יינתנו שירותים לתושבים. דבר אחד שמאוד מדהים אותי, זה גן הילדים. זה שלילדים, להורים היום אין לאן להביא את הילדים שלהם. כל שביתה היא לא לוקסוס. על מנת להשיג הישגים, אז גם פוגעים בתושבים, גם אני תושבת המקום. אז מה? על מנת להשיג, צריך להכאיב לאנשים. למי שהוויכוח הזה בין הוועד לעירייה בעל חשבונם, לא ממש ברור האם מדובר בסכסוך שנועד למנוע פגיעה בתנאי השכר של העובדים, או למנוע פגיעה בכבודם הרמוס. היא תחליט מה היא נוטט, מתי היא נוטט ואיך היא נוטט, אין שיתוף פעולה עם ועד עובדים, לא חושבת שהיא צריכה לשבת איתם להגיע להסכמות. ולמי שחשב שהידברות היא הפתרון לשביתה, מתברר שבין ראש העירייה לוועד מתנהל שיח חרשים. זה חמור מאוד שראש העיר היום ממשיכה לטעון שהיא לא יודעת ולא מבינה על מה סכסוך העבודה. אני ניסיתי לדבר איתה. כשהיא צריכה אותי, היא יודעת, יש לה פלאפון אישי שלי להתקשר אליי ולדבר איתי. אז כשרוצים, מוצאים אותי ומדברים. בבקשה להגיע עוד היום. בואו נשב ונראה איפה פערים, על מה אנחנו יכולים לגשר. כנראה שעד היום השתיים לא ממש רצו, ולכן גם לא מצאו אחת את השנייה, למרות שהן עובדות באותה העירייה. המאבק רק בתחילתו, ושני הצדדים מאיימים וממתינים לראות מי המצמץ ראשון. אנחנו נמשיך במאבק שלנו, זה מאבק צודק. מה שמגיע לעובדים, אנחנו לא ביקשנו שום הטבה שלא מגיעה לעובדים.